המוזיקה עושה בלב משהו מאוד נעים ומאוד נהדר. ארצות המזרח הן שכנות שלנו, אבל לאנשים אחרים הן היו מאוד מאוד רחוקות. וכדי להגיע לשם הם היו צריכים להפליג בדמיון מרחק גדול. אז אנחנו ניתן לצלילים באמת לקחת אותנו כבר עכשיו אל צלילי המזרח. את הצ'לו, כי הצלילים שלו לפי דעתי הכי יפים, הכבדים, ואני גם מתחבר בכלל לכלים גדולים ואני אוהב דברים גדולים. בכלל ידעתי שיש מוזיקה קלאסית מזרחית ומעניינת. חשבתי שזה יהיה צורם, משתדור שלו. בוא נשמע את הלונגה הזאת. ידיים, ידיים, 1, 2, 3, 4. עכשיו עוד סולם מערבי שנקרא רמינור, אותה מנגינה. עכשיו נגן את זה במקם, מקם נקריז שהוא סולם מזרחי.